ראש הממשלה יצחק רבין חזר ארצה לפנות ערב, להיפגש בעוד דקות אחדות עם נשיא המדינה. עזר ויצמן עצמו, שביקר היום בפתח תקווה, משיב לביקורת של רבין על העיכוב בשחרור האסירות. תושבי הביקה הפגינו היום בטענה שהממשלה רימתה אותם בהסכם אוסלו ב'. רבין שוגה! רבין שוגה! רבין טועה! השייח המצרי עומר עבד אל-רחמן הורשע בארצות הברית במזימה לביצוע גל של פיגועים בניו יורק. ראש עיריית הרצליה אלי לנדאו זוכה היום בבית המשפט בפרשת המרינה. מלפפונים אסורים למאכל הצליחו להגיע מעזה לשווקים בישראל. ונחזור גם אל המאומה במשחק בין הפועל חיפה למכבי תל אביב ואל שחקן מכבי אלון ברומר שיאלץ לוותר על העונה הקרובה. ערב טוב לכם, כותרות החדשות. תושבי הבקעה חוצים היום את הגבול לירדן כדי להפגין נגד הממשלה. ראשי המתנחלים נפגשו ערב עם אלוף פיקוד המרכז אילן בירן כדי לשמוע ממנו הסברים על ההסכם עם הפלסטינים. הליכוד מנסה לדחות את ההצבעה בכנסת ביום חמישי על ההסכם כדי לעכב את יישומו. פגישה הקשה בין ראש הממשלה לנשיא המדינה לא פתרה את הסבך סביב שחרור האסירות הפלסטיניות. בג"ץ דוחה את עתירתם של אסירים יהודיים שרצחו ערבים שמבקשים להשתחרר גם הם. צרפת ערכה פיצוץ גרעיני נוסף באוקיינוס השקט גדול יותר מקודמו. האלוף יצחק מרדכי מחזיר את מדיו ועוזב סופית את צה"ל. בערב יום הכיפורים הצום יחל מחר בסביבות השעה 5. לא לכם ערב טוב, הנה הכותרות האלה. לפני שעתיים בדיוק תם צום יום הכיפורים, מיד עם רדת הלילה החלו המהדרין בבניית סוכה ובחירת סכך וארבעת המינים. ערב טוב לכם ושנה טובה. הנושא... הדיון הסוער בכנסת על הסכם אוסלו ב' נמשך גם בשעה זו. חבר הכנסת אביגדור קהלני מתלבט עד הרגע האחרון האם להצביע עם מפלגת העבודה או ללכת בדרך השלישית. אלפים מפגינים הערב בכיכר ציון בירושלים נגד ההסכם עם הפלסטינים. קציני פיקוד המרכז קיבלו היום סקירה לקראת פינוי הערים בגדה. או.ג'יי סימפסון מגיב לראשונה על פסק הדין, החלטת המושבעים ממשיכה להסעיר את ארצות הברית. כ-30,000 ישראלים יצאו היום מהארץ, רובם לטורקיה. והסוכה הראשונה מתחת למים קיבלה הכשר. ערב טוב לכם, שלום רב. בראש הכותרות הערב, כוננות בזרועות הביטחון מחשש שמחבל מתאבד נמצא בדרכו לפיגוע המוני בתחומי ישראל. הפלסטינים דורשים מישראל למצוא דרך לשחרר את האסירות שהנשיא מסרב לחון. ערפאת ופרס ייפגשו בשעה הקרובה במחסום ארז. תושב רחובות חשוד שרצח את אשתו. הנרצחת התלוננה פעמים רבות על כך שבעלה מתעלל בה. בנאטו מתארגנים למבצע הגדול בהיסטוריה. כוח שלום של 70,000 חיילים יישלח לבוסניה. האפיפיור מבקר בארצות הברית, עורך מיסות ותוקף את השיטה האמריקאית שמזניחה ומתעלמת מאלה שאין להם כסף. בחלקה השני של המהדורה, בכתבות המוסף, או.ג'יי סימפסון זוכה השבוע מרצח כפול, נשחזר את השלבים המכריעים של משפט המאה. וגם על נבחרת ישראל בהוקי קרח, שמשתתפת בימים אלה ברבע גמר אליפות אירופה. שלום רב ושבוע טוב לכם. סוכות תשנ"ו, בשעה זו הסעודה הראשונה בסוכה.
רבים בישראל ובחול מסובים עכשיו בסוכתם, סועדים את ליבם מכל טוב. במשך כל שעות היום קלטה המצלמה שלנו את ההכנות האחרונות לחג, מי בחצר ומי על המרפסת. בחלק מהמקומות אורגנו תחרויות יופי בין הסוכות השונות, מה שמביא, כרגיל, לפרץ של דמיון ויצירתיות בפנייה. שלום רב לכם, חג שמח, אנחנו עם... שלום, ערב טוב. במרכז המהדורה הערב, רעיון מיוחד עם הרמטכ"ל לקראת תחילת ההיערכות מחדש של צה"ל בשטחים. אבל עוד לפני כן לדרמה של היום הזה. מטוס של חברת התעופה TWA הקפיץ את כוחות ההצלה בשדה התעופה בן גוריון, אחרי שקברניט המטוס הודיעה על תקלה לקראת הנחיתה. הסוף היה טוב. ערב טוב לכם, שלום רב. הנה הכותרות הערב. הפלסטינים יוצרים משבר בטענה שישראל איננה עומדת בהסכם אוסלו ב'. מפגיני הימין הביאו היום עדר כבשים למרכז ירושלים והתעמתו עם השוטרים. לראשונה, רשויות החוק פותחות במלחמה משולבת בעברייני סמים, מהמשטרה ועד מס הכנסה. הוארך מעצרה של המטפלת מאילת, החשודה בהתעללות בילד, הערב נשמע עדויות נוספות על עברה. היסטוריה בתיאטרון הישראלי, חנה מרון ואורנה פורט יופיעו בהצגה משותפת. בטייסיו של המלך חוסיין מפגינים את יכולתם בשמי ירושלים. תחילה משבר חריף בין ישראל לרשות הפלסטינית. שבת שלום, הכותרת המכאיבה של היום, לא בפעם הראשונה, פיגוע מכאיב בלבנון, נרחיב על כך בהמשך. בינתיים התחילה להתבצע השבוע התוכנית המהפכנית בקשר בין ישראל לשטחים, הסדר הביניים בגדה, הסכם אוסלו ב' קוראים לו. ירושלים תעלה על הפרק בעוד קצת יותר מחצי שנה במסגרת הסדר הקבע. שלום רב לכם. אם כן, האירועים בלבנון יעמדו במרכז מהדורת החדשות שלנו. כמובן, נביא ניתוח של האירועים ושידור ישיר מגבול הצפון, שם שקט עכשיו. לאחר שאחר הצהריים הובאו למנוחות שלושת חיילי צה"ל שנהרגו בדרום לבנון אמש. מתחקיר ראשוני של פיקוד הצפון מתברר שכוח החיזבאללה שתקף אמש את חיילי צה"ל מנע בין 5 ל-10 מחבלים. הם הפעילו מטען צעד ואחר כך פתחו באש לעבר שיירה של חיילי גולני בסמוך לכפר האישיה בגזרה... שלום, ערב טוב. בראש הדברים הערב, לבנון. על פי דיווחי רדיו לבנון, הרג שם הבוקר כוח של צה"ל 2 מחבלים. זאת בתגובה להיתקלות שהייתה שם שלשום, ובה נהרגו 3 חיילי צה"ל. בשטחים שביתת מסחר שאורגנה על ידי הרשות הפלסטינית במחאה על אי שחרור 4 אסירות. דרמה בכיכר האדומה במוסקבה, אוטובוס ובו 27 תיירים נחטף לפני כשעה. ובחופי קיסריה נפתחה היום אליפות ישראל בשייט. בחלקה השני של המהדורה, בכתבות המוסף, עונת הפריימריז בעיצומה. איך לעקוף ביושר את המגבלות שמציב החוק. בסיפורם של יונית וסלח שניצחו את המוות וזכו לבלות מספר ימים כמו כל הילדים ביורו דיסני. תחילה החדשות ולגבול הצפון. שלום רב לכם. האירועים בגבול הצפון מטילים צל כבד על חגיגות שמחת תורה. 6 חיילי צה"ל נהרגו הבוקר וחייל נוסף נפצע קשה בהתפוצצות מטען חבלה בגזרה המזרחית באזור הביטחון בדרום לבנון. שלום רב לכם. דרום לבנון עדיין בראש החדשות. מחר יובאו למנוחות חיילי צה"ל שנהרגו אתמול לפנות בוקר בגזרה המזרחית שם. הנופלים הם סרן יוסי אוחנה, בן 24 מאשדוד. הלווייתו תארך מחר בשעה 2:30 בחלקה הצבאית באשדוד. סמל ראשון אייל דרור, בן 21 ממושב מעונה. סמל ראשון אייל שמח, בן 21 מרמת גן. סמל ראשון גיא שלם חדד, בן 21 ממושב ישעי, הלווייתו תארך מחר בשעה 13:00 בחלקה הצבאית בבית שמש.
סמל יאיר ברק, בן 20 מפתח תקווה. סמל יותם ענבר, בן 20 מנווה מונוסון. בדרום לבנון נמשכת המתיחות. ראש הממשלה והרמטכ"ל סיירו היום באזור ונפגשו עם קציני הפיקוד. המחבלים ירו בשעות הצהריים מספר פצצות מרגמה לעבר מוצב של צבא הדרום ברכס סוג'וד שבגזרה המזרחית. שני חיילים מצבא דרום לבנון נפצעו קל מאוד והם טופלו במקום. שלום רב לכם, החדשות ותחילה הכותרות. הממשלה החליטה היום שלא לצאת לפעולה הרחבת היקף בלבנון. מתחקיר ראשוני של הפיגוע עולה כי החריגה מהפקודות נבעה משיקול מבצעי כדי לשמור על חיי החיילים. ראש אמ"ן מעריך היום לראשונה כי ארגון החיזבאללה שואף להגיע עד ירושלים. ארבעה מפצועי הפיגועים עדיין מאושפזים בבית החולים. היום ביקרו אצלם הרמטכ"ל והרב הראשי לישראל. בפריז עוד פיגוע ברכבת התחתית בלב העיר, חמישה בני אדם פצועים קשה. רצח על רקע כבוד המשפחה בדליית אל כרמל, תושבי הכפר מפגינים תמיכה ברוצח. אבל תחילה ללוחמי גולני שליוו היום למנוחות את ששת חבריהם שנהרגו שלשום מהתפוצצות המטען בדרום לבנון. שלום רב לכם, החדשות. בדרום לבנון נמשכים התחקירים. מפקד חטיבת גולני אומר היום כי טעות אנוש הובילה לפיגוע האחרון. ראש הממשלה ביקר היום את החיילים הפצועים ואמר שישראל בוחנת את נחיצותה של רצועת הביטחון. בעבודה מחליטים היום לארגן תומכים בהופעות פומביות של ראשי המפלגה. בליכוד מגיבים אלה פלוגות סער נגד האופוזיציה. שר ישראל קיסר יזומן שוב לחקירה בחשד שידע על אי הסדרים הכספיים בהסתדרות. בקלקיליה מתכנסת מועצת העיר החדשה. אמש נרצח שם שוטר ערבי ששירת במשטרת ישראל. הצנחן גדי ירקוני שהתעבר לפני כחודשיים בפיגוע בדרום לבנון לא ישוב כנראה לראות. היום חגה גדי יום הולדת 21. תחילה לדבריו של מפקד חטיבת גולני. שלום רב לכם, החדשות. ערפאת רוצה לגייס את ערביי ישראל למאבק על פלסטין השלמה שבירתה ירושלים, כך עולה ממסמך שנחשוף כאן בהמשך. איראן מתייצבת היום בגלוי מאחורי החיזבאללה, שליחים רשמיים מטהרן נפגשו עם השייח נאסר אללה. ועדת השרים אישרה לשב"כ להמשיך להשתמש בשיטות החקירה המיוחדות גם בשלושת החודשים הקרובים. תמונות נדירות שצולמו השבוע בעיראק, דרישת שלום מהקהילה היהודית בבגדד. תזכרו לשנים רבות ונעימות. אני הנה בבגדד, עיראק. השר שטרית דורש לבטל מיד את חוק הבריאות שנכשל ומתעמת חזיתית עם שר הבריאות סנה. הנשיא עזר ויצמן ביקר היום בחיל הים והפגין ביצועים. הפעם הוא ניסה להשיט ספינת טילים בלב ים. ובוריס ילצין שוב מדהים את העולם בהפגנת מצ'ואיזם בנוסח רוסיה. יאסר ערפאת ניסה להשתמש בכספי תרומות שהועברו לרשות הפלסטינית כדי להשתמש. שבת שלום, הנה עדכון חדשות קצר. ראש הממשלה רבין נפגש כעת בוושינגטון עם ראש צוות השלום האמריקני דניס רוס. מאוחר יותר הוא ייוועד גם עם מזכיר המדינה האמריקני וון קריסטופר. שליחנו לוושינגטון, ערד ניר מוסר כי בפגישה שקיים אתמול רבין עם חסן מלך מרוקו, הבטיח המלך לפעול כדי לצרף את סוריה לתהליך השלום. המלך חסן אמר גם שבקרוב ינקוט צעדים מהותיים בדרך לנרמול היחסים בין מרוקו לישראל. הפגישה הסתיימה לאחר כניסת השבת, וראש הממשלה עשה את דרכו ברגל בחזרה למלונו בגשם השוטף. מר רבין, שאלה האחרונה, לו יכולת לבחור, איך היית מעדיף לעשות את הדרך הזאת? לפי שעשיתי, אני בחרתי. יצחק רבין עדיין לא החליט אם להעלות את נושא שחרורו של המרגל ג'ונתן פולארד בפגישתו עם הנשיא קלינטון בשבוע הבא בבית הלבן. אתמול חשפנו כאן את העובדה שהוועד הציבורי למען פולארד פועל במימון משרד ראש הממשלה ומטעמו.